ערב טוב לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגת הנשים, עונת 24-25, אנחנו הערב נוחתים בסינתטיקו כאן בקריית גת, המחזור השלישי כאשר ממסמך קריית גת, האלופה בארבע השנים האחרונות, מארחת את העולה החדשה, הפועל תל אביב. אבל ונגיד היית מביא מישהו מחול, אתה חושב שזה מחול היה פה מותר את הבעיות? לא, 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 לא. אז כבר עדיף מישהו מישראל. רגע, איזו נגיחה, איזה שער, וואו, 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 וואו. דני אלנה, למה אי אפשר להזריח אותה? למה אי אפשר להזריח אותה, את החלוצה האדירה הזאת? איזה ראש, איזה ראש. בזמן שדיברנו, אפילו לא שמתי לב איך היא נקחה, ואני אשמח לראות את השער היפה הזה. גם לבנדובסקי בימים הגדולים של ביין לא היה מתבייש בשער כזה. עוד כדור עולה לתוך הרחבה, אולי עכשיו, אולי עכשיו עם הניסיון, הנה אחת אחת. הפועל תל אביב מצליחה למצוא כאן את שער השוויון עם פאוסטינה קיירמה. שער מצוין של הפועל תל אביב, גם בדקות טובות, דקות טובות מתחילת המחצית. יש עוד המון זמן לכדורגל. היא מתחה שם עדת, היא שלחה את הרגל. ככה זה חלוצה, ככה החלוצה צריכה להיות עד הסוף. וואה, כדור טוב לדני אלנה. הנה, ושוב, ומי אם לא ראיזה, מי אם לא ראיזה, הגאונית הזאת שתענוג לראות את השחקנית הזאת בנגיעה יוצאת דופן, איזה מסירה, אם נראה את זה שוב, בין כמה שחקניות ומי אם לא דני אלנה. 2-1 לקריית גת, שער השוויון של הפועל תל אביב מחזיק מעמד בקושי 5 דקות, מכיוון שאז באה השחקנית הטובה ביותר בליגת העל לנשים, דני אלנה. שייבר לעולה על הכדור. מוסקוביץ'. כן, אבל עכשיו זה גורם, משהו זה גורם להיות אחד מול... עכשיו את ישראל הוורקו לבד. איזו טעות, איזו טעות. וורקו, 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 פנימה. אתה מבין מה הילדה המוכשרת עוד יכולה לעשות ברגע שהיא צחקת, היא מרוכזת. איזה יופי, אבל פה הייתה טעות גדולה בקרן פה, בעבירה. הייתה לא קרן, הייתה פה העבירה, שי פרל נתנה פה כדור. ולא שמה לב שהשוררת... מוסקוביץ', מוסקוביץ'. מוסקוביץ', נכון, נכון. תראה, פה המסירה. כדור למוסקוביץ'. מוסקוביץ', עם הטעות, החזירה אחורה לא טוב. מוסקוביץ' מבשלת לבירו. נכון, ובירו עם המהירות. כוח להגיע... לוורקו כמובן. וורקו, אני אומרת, בירו, הם כבר כל כך דומות ביניהם. וורקו, ואיזה יופי של שער. תענוג, תענוג. זהו, הנה שריקת הסיום, קריית גת, מנצחת 3-1 את הפועל תל אביב, נשארת מושלמת גם בתום החזור השלישי, 9-9, משהו שאי אפשר להגיד על הפועל תל אביב, שנשארת עם 0-9 מפתיחת העונה.